באמת אמרנו, אני אזכיר לכם בחסר הזה של הלימוד היה. הלימוד איתו. כתבתם פה בדף, חברותה. אני רוצה לתקן, זה חברותה זה יומרנות להגיד. לא אפשר להגיד חברותה להיות עם הרב עובדיה זה... מי יכול להעמיד? מלו, מי ישווה לו? מי יכול להיות בכלל בסביבה שלו? להגיד חברותה. אני זכיתי, שימשתי אותו. עזרתי לו בספרים. באמת, הדרך הזו שאנחנו מסדנו בדרך של העבודה, זה גרם לו שהוא הספיק להוציא הרבה. אם תשימו לב מזמן, אני ב-22 שנה האחרונות של הרב הייתי איתו, הוא כבר היה אז בין 72, כשהתחלתי ללמוד איתו, לעזור לו בספרים שלו. הקצב וההוצאה של הספרים היא לאין ערוך יותר ממה שהיה קודם. כמה כי אנחנו מסדנו את הדרך של ההוצאה לאור ועזרנו לו, כי לפעמים הוא היה הרבה עוסק גם בדברים טכניים של הכתיבה. אני התחלתי איתו מיבי עומר חלק ז', זה היה תפשינון ג' בערך, אז התחלנו לעבוד על יבי עומר חלק ז', הרב היה מביא לי תשובה מסודרת לגמרי, כתובה בכתב מסודר, בלי מחיקות, בלי שום דבר, הכל ישר, חזק, ברור. ואני הייתי בבית מקליד את זה, ומעמד את זה בצורה שצריך להיראות את הספר יבי עומר, הייתי מביא לו את זה לבית. הוא היה קורא, מגיע את זה, שם את זה בקלסר, וככה היינו עושים עוד תשובה ועוד תשובה, עד שאחר כך מזה עשינו את הספר. זה היה דרך העבודה בהתחלה. כשהרבנית נפטרה, ביקשו ממני המשפחה, אם אני יכול להיות לידו, כי בבית. בהתחלה הייתי לומד בחדר הצדדי איתו, זאת אומרת, הוא היה כותב בחדר שלו של הלימוד, והיה מביא לי, הוא רק בכתיבה, זה לא שהוא היה מדבר ואני הייתי כותב, אלא הוא היה... כל הדרך של הלימוד היה בכתיבה, הוא היה כותב והיה מביא לי את הכתיבת יד, אני הייתי מקליד את זה, מעמד את זה בצורה שצריך לראות את הספר והייתי מביא לו, מגיעים את זה ביחד, אני הייתי מסתכל על הדף של הכתיבת יד והוא היה מסתכל על הדף המודפס, אני הייתי קורא את זה מהכתיבת יד וככה עוברים ומגיעים, אם צריך לתקן, להוסיף, ככה הייתה הדרך. גם אז הוא היה מביא לי את הדפים כתובים ברור, הוא היה צריך לתרוח כנראה, ככה אני מבין, שהיה אם היה כתוב עם מחיקות, הוא לא רצה שאני אתבלבל, אז הוא היה כותב את זה עוד פעם. אז אמרתי לו, מחילה רבנו, לא צריך. פודו יכול להשתמש בטיוטה, כמו שהטיוטה אני יכול להשתמש בזה. אני יכול להסתדר עם זה, לא ידאג. והוא היה מביא לי את הדף עם הטיוטה, כי הוא היה כותב, באמצע עושה כל מיני סימונים, תוספות, מספר אחד, עין למטה, עין למעלה, עין מעבר לדף, וכן זה הדרך היה ככה מפנה לכל הדברים. וברוך השם, אני למדתי, הכתב שלו, זה יופי של כתב, משהו קל מאוד. כתב שלו היה משהו מיוחד, מיוחד מאוד, מאוד מאוד ברור וקרי וכל כך יפה וקל מאוד היה להסתדר עם הכתב שלו ואפילו אחי בהתחלה הוא היה מביא לי קטעים גדולים, אחר כך אמרתי לו מחילה רבנו בואו אפשר לעשות קצת יותר קל, הוא היה כותב אפילו כמה שורות בכתיבת יד ואז הייתי אומר לו שווה לי את הדף של הכתיבת יד, הייתי מצלם את זה במכונת צילום שהיה לנו שמה כשמצלמים מכונת צילום, הוא היה כותב בכתב יד, בכחול, צבע כחול, מצלמים, אז ההדפסה יוצאת בצבע שחור של הצילום. הייתי מביא לו את הדף של הצילום, וכבר אני הייתי מתחיל להקליד את הדברים הראשונים שהוא התחיל לכתוב. גמרתי לכתוב את זה, הוא כבר התקדם עוד עם הכתב יד. לקחתי ממנו שוב את הדף החדש, זה היה ניכר, מה שהוא הוסיף, זה בצבע כחול על השחור, זה היה מאוד נוח. הייתי מצלם את זה ושוב מביא לו את הצילום. ומוסיף את כל ההוספות שהוא הוסיף אחר כך, כן על זה הדרך, ככה היינו עושים כמה פעמים, כשהיינו גומרים איזה תשובה או איזה פסקה או איזה הלכה, ממש כשהוא היה מגיע לסיום של זה, דקה שתיים אחרי שהוא היה מסיים את זה, כבר היה לו מוכן את זה מודפס, והיינו עוברים ומגיעים את זה. שכללנו את הדרך של העבודה בצורה שהיה, זה נתן לו פינה לו את הזמן להתעסק בתכלס ללימוד, לא צריך להתעסק בכל הדברים הטכניים האלה של לסדר ולכתוב מחדש ולא לבזבז את הזמן. ובזכות זה ברוך השם היה הספק מאוד מאוד גבוה. לא רק זה, הרבה פעמים הרב, הידע שלו וההיקף של הדברים שלו זה כל כך גדול והרבה פעמים הוא נזכרה באיזה ספר בשבת או באיזה ספרים וראה שיש, בנושא מסוים שהוא כתב, יש פה איזה משהו להוסיף. הוא אמר לי אחר כך, שזה רק בזכות השיטה הזו, שאנחנו היינו עובדים, הוא היה יכול לעשות את זה הרבה פעמים. קיבל ספר חדש של הרב שלמה זלמן אוירבך,
עבר על הספר בשבת, ועשה על סימנים, כל מיני מעתקים פה, מעתקים שמה, ואחר כך אומר לי, איפה, תביא לי את הדף שכתב למקום פלוני, על המקום, אני ממחשב, מיד מוצא לו, מביא לו, מוסיף. כן, על זה הדרך, ככה היינו מוסיפים את כל השפות וכל התיקונים שהוא צריך לעשות. זה עזר לו מאוד, הוא אמר לי, רק בזכות השיטה הזאת, באמת, הוא יכול לעשות את זה. הוא אמנם הזיכרון שלו היה משהו פלא, חוץ מזה שהייתה לו סייעתא דשמיא פלא ואפלא, שאנחנו היינו לומדים, וזה דבר מאוד מעניין. היה עסוק באיזה נושא? כל מה שקשור לנושא היה על השולחן. לא רק ספרים, שוודאי ספרים שמדברים בנושא הזה ודאי שיהיה. לפעמים אפילו איזו הקדמה של איזה משהו, ולפעמים איזה קובץ נייר. קשור לנושא, נמצא על השולחן. וכל מה שקשור היה, איך זה היה? פשוט סייעתא דשמיא, פעם אחת שאלתי אותו, קיבלתי קצת חוצפה, בסך הכל גם אני הרי הייתי להברך כולל. ורציתי לדעת, ללמוד, איך זה בדיוק להגיע. אמרתי לו, איך יש איזה קונץ מיוחד בזה ללמוד, לתפוס, לדעת, למצוא את הדברים? הוא אומר, זה סייעתא דשמיא. ורק תפילה יכולה לעזור לזה. תפילה. באמת, העניין הזה של התפילה, לכאורה אנשים מסתכלים, מי שזכה להתפלל עם הרב, הוא ראה, הרב, הוא היה מהר מאוד מתפלל. התפילה שלו הייתה מאוד קצרה. משהו, אני זוכר כשלפעמים היינו מתפללים, מניין מצומצם עם הרב, אני זוכר שהיינו צריכים לטוס, לרוץ מהר מהר מהר, שהרב לא יצטרך לחכות לנו, כי הוא היה מסיים מהר מאוד את התפילה. ולפעמים אנשים חושבים, הוא מתפלל מהר כי הוא רוצה לחזור ללימוד וזה, שהוא לא כל כך משקע בתפילה, וזה לא תפילה, כתוב על זה בגמרא, דברים גדולים. זה דברים שעומדים ברומו של עולם. אבל מה כתוב שם, שאנשים מזלזלים בזה, אבל זה דברים שעומדים ברומו של עולם. הרב היה מאוד מחשיב את התפילה, הוא אמר, תפילה יכולה לעזור לעניין הזה. ואני, ההסבר שלי בדבר הזה, זה שפשוט כמו שהזריזות שהייתה לו בלימוד, והמהירות והעילות שהייתה לו בלימוד, זה אותו דבר היה גם בתפילה. הוא פשוט היה מספיק לעשות את כל מה שצריך, את כל התיקונים וכל הדברים וכל העניינים בזריזות. לכן לא לקח לו הרבה זמן התפילה. הוא היה מחשיב את התפילה. אז זה מה שהוא אמר, להגיע למצב כזה של הדעת ולמצוא את הדברים ושסייעתא דשמיא כזאת, זה רק תפילה יכולה לעזור לזה. כי באמת רואים איזה סייעתא דשמיא מיוחדת. כמו שאמרתי, שכל הדברים שהיו קשורים היו פתאום נמצאים על השולחן. אני זוכר פעם אחת, הוא הביא לי להקליד תשובה שהוא כתב אותה כשהוא היה בגיל 16. זו תשובה קונטרס גילוח הזקן. הוא הדפיס את זה ביבי עומר, אמנם? כשהוא רצה להדפיס את זה ביבי עומר, הוא הביא לי את הכתב יד שהוא כתב אותו כשהוא היה בגיל 16, הוא הסתכל על זה אז. אמר, זה כתבתי בגיל 16. גם הוא התפעל מעצמו מה שהוא כתב בגיל 16. והוא הביא לי להקליד את זה, זו תשובה ארוכה, ארוכה. יש בה הרבה דברים. וזה לקח כמה ימים, התחלתי להקליט, כל פעם, כל יום מקליטים, עוד קטע, עוד קטע, עוד פסקה, והיינו מגיעים את זה ביחד, מתקנים, וכמובן גם מוסיף השפות אחר כך. ויום אחד, אחרי שהיינו באמצע התשובה הזאת, אני בא בבוקר ללמוד איתו, ראיתי על השולחן איזה מכתב שהרב אוזנר כותב לו, הרב אוזנר כותב, בגלל ששומעים לכבודו, כאילו הוא מבקש מהרב, בגלל שהדברים של כבודו נשמעים, אם הוא יכול כבודו לדבר בעניין של גילוח הזקן, קצת לדבר עם הציבור וזה, לחזק אותם בעניין הזה. אני חשבתי שזה בגלל הסייעתא דשמיא שיש לו, שתמיד כל הדברים שקשורים, אז גם הדף הזה, זה מכתב ישן, שגם הוא צץ בדיוק ונמצא כאן. אבל הסתכלתי על המכתב, אני רואה תאריך, השבוע. באותה שבוע. אז אמרתי לרבנו, מה, אולי רבנו התחיל לכתוב את התשובה בגלל המכתב? הוא אומר, לא. אתמול הבן של הרב אוזנר בא והביא לי את המכתב הזה. רק אתה יודע שמהשמיים יודעים שאנחנו עסוקים בדבר הזה והמציאו לי את המכתב הזה בשביל שאנחנו עסוקים עכשיו בנושא הזה. אז אמרתי לו, אז אם ככה באמת רואים גם כן שהרב אוזנר איך הוא זכה לזכור ולהביא את המכתב הזה עכשיו ולבקש את זה מהרב, גם כן הלימוד שלו זה לשם שמיים. אומרים על הדבר הזה, רבי נחמן ברסלב אומר, פסוק
תהילים כתוב, אז אמרתי, הנה באתי, במגילת ספר כתוב עליי, לעשות רצונך אלוהי חפצתי, ותורתך בתוך מעי. ואם אדם לומד, ותוך כדי הלימוד, לפעמים הוא לומד מלאכה, לומד גמרא, לומד מדרש, לומד כל מיני דברים, ותוך כדי הלימוד, נקשרים לו הדברים, הוא רואה במדרש, בהלכה וזה, הדברים קשורים, אז זה סימן שהוא רוצה לעשות את רצון השם. זה כמו הוא מקבל איזה שדר מהשמיים, טוב, מה שאתה עושה זה טוב. הנה, זה סימן כזה שנותנים לו. וזה בדיוק הדבר הזה, אצל הרב זה כל הזמן היה. כל הזמן הלימוד הזה של שם שמיים שעשה וגרם שכל הדברים היו מסתדרים. כי באמת לבוא, ספרייה ענקית הייתה לרב. כל פעם שהוא כותב איזו תשובה ומביא כל כך הרבה פוסקים, איך אפשר במוח של בן אדם לתפוס כל כך הרבה, לזכור כל כך הרבה, וזה, כמה זמן הוא היה אומר לי לפעמים, תביא את התשובה הזאת בדף כזה וכזה, זה לפני 30 שנה, זוכר לפני 30 שנה, היה אומר לי דברים, היה לו גם זיכרון פנומנלי, אבל הוא היה משתמש בו באמת רק לתורה, הוא לא היה משתמש בו לדברים אחרים, מפנה את כל הראש שלו רק לעניינים האלה של תורה. הסדר של הלימוד היה ככה, הייתי בא בבוקר, בדרך כלל בשעה 8:30-9, הרב כבר היה יושב בחדר ללמוד, והיה כבר כתב וכן, ואז היינו לומדים בדרך כלל עד שעה 2, אז היה תפילת מנחה, ואחרי כן הרב היה הולך אוכל, נח קצת, ואני גם הייתי הולך הביתה, והייתי חוזר שוב בסביבות השעה 8 בערך, כבר הרב גם כן היה בחדר לימוד, כבר לומד, ואז היינו לומדים בערך עד שעה 2. כל יום. זאת אומרת, זה הסדר הרגיל, מ-8 עד 2 בבוקר, ועוד פעם מ-8 עד 2 בלילה. זה היה סטנדרט, אתה אומר, מגיע שעה 2, הוא אומר, ב-2 מעופף, מסתכל, ב-2 מעופף, מגיע שעה 2, אפשר לעוף, אפשר ללכת. הרבה פעמים זה נשאר הרבה אחריכם. כמה פעמים, הוא היה כל כך תפוס בלימוד, הסתכל על השעון, פתאום אומר, אוי, סליחה. לא שמתי לב לשעון. הרבה פעמים היה קורה שהוא כל כך לא יכול לעזוב את הלימוד, כשהיה אומר, טוב, סיימנו. היא השעה 2, סיימנו. אז אני הייתי מתחיל לקפל את הדברים מהמחשב, לסדר אותו, לשים אותו בתוך התיק, להתארגן בשביל לצאת. ואז הוא אמר לי, אתה זוכר שכתבנו דבר פלוני? כן, כן, בטח. הייתי פותח למחשב שוב, מוצא איפה הדבר הזה שהרב כתב, מביא לו את הדף, אז הייתי רואה שהוא כבר רוצה להוסיף שם, אז הייתי כבר גבול מתיישב, מחכה שיוסיף את התוספת הזאת. ו... אמר להוסיף, הקלטתי את זה, הקפסתי, עמדתי, הקפסתי, ראיתי לו, הגענו ביחד, ו... אמר לי, טוב, עכשיו סיימנו. עכשיו סיימנו. ואז שוב הייתי מקפל, חשב ומסדר וזה, מתארגן לצאת, אמר לי, אתה זוכר שכתבנו על דבר פלוני? כן, כן, בטח. פתח לי שוב את המחשב, ועוד פעם, לחפש איפה זה, איפה הוא כתב, מוצא את הדף, מביא לו, עוד פעם הוא מוסיף, ואז הייתי גבור מקליד, עוד פעם מגיע, לפעמים 3-4 פעמים. הוא אומר, סיימנו, ועוד פעם ממשיך, סיימנו, לא יכול לעזוב את התורה. באמת, יש דבר מאוד מעניין, ששמתי לב, הבנתי מה הוא היה מתכוון, הוא היה אומר את זה כל הזמן, כשהוא רוצה להגיד, שהוא לא מצליח להירדם, הוא לא אומר לא הצלחתי להירדם. הוא אומר לשון כזה, לא באה לי שינה. ככה הוא אומר, לא באה לי שינה. רק אחרי שהרב נפטר פתאום אני תפסתי מה הכוונה ולא באה לי שינה. כי הרב היה לומד עד כלות הכוחות. אדם רגיל לומד, תעייף, אז הוא הולך לישון. תעייף, הולך לישון. הרב לא היה הולך לישון. הרב היום מחכה עד שהשינה תבוא אליו, אז לא נשאר כבר רע, מוכרח לישון. אז כשהוא אומר לא באה לי שינה, השינה לא באה, אז הוא נשאר. כמה פעמים הוא אומר לי, הרב פעלים הזה, לא הבנתי אותו, לא יכלתי לישון, לא באה לי שינה, לא הבנתי את הרב פעלים הזה, למה הרב פעלים כתב ככה? כל הזמן הרב שלו תפוס בתורה. היה עוד דבר מאוד מעניין, הרבה פעמים כשבן אדם לומד, זה אומרים, משלים את זה לבן אדם שעושה ספורט.
אדם שרוצה לעשות ספורט, הוא לא מיד מתחיל, נכנס לשיא. הוא מתחיל חימום, כמו שקוראים לזה. חימום כזה קל, לאט לאט, יכנס, ואז הוא עושה את הפעילות של הספורט. להבדיל, בלימוד, גם כן, לפעמים אדם נכנס ללימוד, הראש שלו עדיין ככה מעורפל, עדיין לא מספיק מיושר, לאט לאט מתחמם עד שנכנס ללימוד. אצל רבנו זה לא היה ככה. הוא פשוט מיד נכנס. כשהיה עוזב בשביל איזו סיבה את הלימוד, היה חוזר מיד נמצא באמצע העניין. לא חימום ולא נעליים. שום דבר מיד היה נכנס לתוך העניין. וחלק מהגדול מהסיעת הדשמיה שלו כשהוא פותח ספרים זה דבר פלא. לפעמים אתה פותח איזו תשובה. זה כל כך הרבה, תשובה ארוכה והרבה דברים. לחפש בתוך התשובה את מה שצריך, זה גם כן הרבה זמן לוקח. הייתה לו סיעת הדשמיה, מיד הוא היה מוצא. מיד. מגיע לנקודה העיקרית ומוציא אותה. ככה זה הייתה הדרך שלו. כל הזמן בלימוד. כשהוא היה יוצא, חוזר, מיד נכנס ללימוד. הרבה פעמים היו אנשים, נאמר לפעמים הולך לסנדקאות. בשנים האחרונות זה היה בבית כנסת שהיה מתחת לבית.